היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ללירון. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ללירון. מזל טוב שאתה מחליף קידומת ואתה מתחיל כבר להיות איש. זהו, מזל טוב ונשיקות. מזל טוב, הרבה נשיקות ושיקות. בוקר טוב לירון, אני רציתי להגיד לך מזל טוב, שתהיה בריא, שיהיה לך הרבה הצלחה. אתה ילד נהדר, אהוב, אתה אוהב את כולנו ואנחנו כולנו אוהבים אותך עד אין סוף. אני מתרגשת מאוד ואני יודעת שאתה מאוד תצליח בכל מה שאתה תעשה, כי אתה מקסים ואני אוהבת אותך עד אין סוף. אתה הגיבור שלי, שיהיה לך יום הולדת שמח ואנחנו עוד נחגוג ביחד. ביי, נשיקות, הרבה נשיקות. מזל טוב לירון! יא טמבל! לירון, המון מזל טוב ליום הולדתך, אושר, בריאות, ותעשה את הדברים שהכי כיף לך בחיים. יאללה, אוטוטו משתחררים. אז באמת, שיהיה מזל טוב, אוהבים אותך מכל הלב, משפחת מנצור. שלנו היקר, אז מה עם אח שלי, אוהבים אותך. שתזכה לחתום קצונה בעזרת השם. ואל תשכח שכיפו! כיף! אוהבים אותך אבי יעקב. לירון, אח שלי היקר, אוהב אותך המון המון המון, עד 120, מאחל לך באמת הכי טוב שבעולם, אוהב אותך מלא ומתגעגע בלי סוף. אני יודע שאנחנו מתראים אחת לחצי שנה, אבל סך הכל אני אוהב אותך בכל מקרה ואין מה לעשות, ככה זה המצב. אני מאחל לך המון בהצלחה עם העזר, עם הבסיס, וזהו, המון מזל טוב. היי לירוני, אני רוצה לברך אותך ליום הולדת, לאחל לך הרבה מזל טוב, שתצליח ותמיד תהיה מאושר ותצחק ותשמח ושיהיה לך כיף, וגם אם אתה לא נמצא איתנו עכשיו ביום הולדת שלך, אתה תמיד איתנו בלב, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. יום הולדת שמח, נשיקות, ביי ביי. לירון, יא תותח, יום הולדת שמח, שמעתי שיש לך יום הולדת ככה, מזל טוב, המון בריאות, אושר, הצלחה, תמשיך להיות כזה חבר מקסים וכיפי ומצחיק, ואין עליך פשוט, אוהבת המון. אח שלי יקר, אתה יודע כמה שאני אוהב אותך, מאחל לך המון בריאות, המון אושר, המון הצלחה, אהבה, ושתפסיק כבר לעשן, תפסיק אחי, אוהב אותך. מזל טוב שותף, מזל טוב לירון. יום הולדת שמח. אחי, המון מזל טוב עד 120, הרבה אושר, יושר, שמחה, אהבה, אוהב אותך אחי. תחזור עוד הרבה זמן ונחגוג ונעשה לך שמח אחי, ונשתה ונהיה שיכורים, אוהב אותך. לירון, מזל טוב עד 120 ממצפש. אח, אוהב אותך, הרבה מזל, אושר, בריאות, שמחה והצלחה בהכל. די. מזל טוב אח יקר, אוהבים אותך פלחון אלון. לירון היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, שתציין את השירות במהרה ואולי תרד לג'וב. אוהבים אותך, ושיהיה המון מזל טוב. מזל טוב! תגיד. לאח שלי היקר, מזל טוב, המון בריאות, אושר, שמחה, הצלחה בחיים, שתגשים את כל משאלות לבך, שתהנה מהתקופה הזאת גם אם היא לא קלה, שתשתחרר בשלום ושנמשיך לחגוג את החיים כמו שרק אנחנו יודעים. אוהב אותך אח שלי. לירון, נשמה, המון מזל טוב עד 120, אוהבת אותך המון, תזכה רק באושר, אושר, בריאות, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, נשיקות מרחוק, מתה עליך. לירון, אח שלי היקר, אני נמצא פה בשיזפון ואתה נמצא בצפון, אחריך יום הולדת שמח עד 120, בעזרת השם נחגוג שתצא יום אחד. זהו. אוהבים אותך המון, מתגעגעים אליך עוד יותר המון.
תהיה לנו בריא וחזק, ותשמור על עצמך, ותבוא הביתה מהר ובשלום, וזהו, החלפת קידומת. 20. זקן. אני עוד מעט יכול לקרוא לך זקן, ואחותך בטוח יכולה לקרוא לך זקן. יש לי אח זקן. אתה כבר לא בטיפש 10, אתה עברת את הטיפש 10. אתה זקן. אוהבים אותך. אוהבים אותך, תהיה כמו שאתה, תמיד כמו שאתה, תמיד תהיה מה שאתה אוהב, תעשה את מה שאתה אוהב לעשות. תישאר האח הכי מעצבן והכי חמוד והכי מתוק והכי שיש. והילד הכי מקסים שיש, והכי טוב שיש. מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך, וזהו, לא נחפור לך יותר מדי. ביי. ביי.